רב גדול מאוד, קראו לו בעל הסולם, הרב אשלג. בעל הסולם. יש לו ספר הסולם, הוא מקובל גדול, מבין גדול מאוד בנפש האדם. הוא אומר כך, הבחירה החופשית שיש לה, היחידה שיש לאדם בעולם, זה באיזה סביבה הוא יהיה. כלומר, תהיה בסביבה טובה, תהיה בן אדם טוב, תהיה בסביבה רעה, תהיה בן אדם רע. חד וחלק. תהיה בסביבה של אנרגיה חיובית, יהיו לך אנרגיות חיוביות. תהיה בסביבה של אנרגיות שליליות, יהיו לך אנרגיות שליליות. אם הבנתם מה אמרתי לכם עכשיו, אתם אמורים לעשות ריסטארט בחיים שלכם עכשיו. כלומר, מי שסובל מחוסר ביטחון עצמי, מי שסובל מחוסר ביטחון עצמי, בדיוק. החברותה שלי, יש לו אובר ביטחון עצמי. הוא כל כך מצחיק אותי, אני אוהב אותו מאוד. למה אני לומד חברותה עם בן אדם עם אובר ביטחון עצמי? שישפיע עליי. כי אני, אין לי אובר ביטחון עצמי, יש לי חוסר ביטחון עצמי. בדברים מסוימים. יש דברים שכן, יש דברים שלא. היום אני אדבר ברדיו, יש לי שידור רדיו שאני משדר, ומקליטים אותי. זה לא שידור חי, מקליטים אותי, אז באים אליי למשרד, והוא יושב ומקשיב לשיעור. ואני אומר, שימו לב, תקלטו איזה רמה של בן אדם ביטחון עצמי. ואני אומר בשידור ברדיו, יש אנשים, צדיקים, קדושים, מלאכים, הוא אומר, משהו הזוי כזה, ברוך השם, אני אוהב את זה. אני מסתכל על זה בתור דבר חיובי. יש כאלה אומרים שחצן, אני אוהב את זה. הוא עושה את זה בצחוק, אבל אתה יודע, בכל צחוק יש טיפה של אמת. למה אני לומד דווקא איתו חברותה? כי הוא מעביר לי אנרגיות טובות. הוא מביא לי אנרגיות חיוביות. כשבן אדם רואה ריאליטי, אין לי טלוויזיה בבית, אבל קרה לי פעם אחת שראיתי, הייתי באיזה בית מלון ותחיכיתי למפתח. היה שם טלוויזיה, והעין שלי ככה רץ על הטלוויזיה. או שחיכיתי פעם בקופת חולים. היה שם האח הגדול. וראו שם איך ששניים יורדים אחד על השני בצורה מבזה. מבזה, ברמה. אני הרגשתי איך שהנשמה שנפגעת באותו רגע. הרגשתי גועל. מי ששומע, סליחה לביטוי, תת רמה, בסופו של דבר נהפך להיות תת רמה. אל תשמעו אנשים תת רמה, כי הם יורידו אתכם. והכללות שאנשים, לפעמים אני שומע שבבני זוג, היא אומרת לי, הרב, הוא קידל אותי כאלה כללות. מאיפה שמעת את הכללות האלה? חברה לא טובה. חברה לא טובה. טלוויזיה, תסננו את מה שאתם רואים. תראו דברים שמרימים אתכם. לצערי הרב, היום מחפשים רייטינג. לא מחפשים את טובת הנפש של האדם, מחפשים רייטינג ויורדים על אנשים. בכלל, אמרתי לכם שאחד החלומות שלי בחיים זה להיות לב אוהב, שהלב שלי יהיה לב אוהב. אני יכול להגיד לכם בוודאות, שכשאתה רואה משהו עם שנאה, כמו מה שעושים בתקשורת, איך שמכפישים אחד את השני, הפוליטיקאים, איזה לא יפה זה, איזה לא יפה זה. אני מסתכל על פוליטיקאי שמכפיש פוליטיקאי אחר, ואני אומר, שמה, יש לו ילדים, יש לו אישה, יש לו חברים, מכפיש אותו ככה ליד כולם, זה ממש לא יפה. זה גועל נפש הייתי קורא לזה אפילו. מה אני רוצה לומר לכם, אחים יקרים שלי? חברה טובה תרים אתכם, חברה רעה תוריד אתכם.